ברוכים הבאים לאני שונאת תרגילים. בו בכל פרק אני אראה תרגיל אחד שלא עולה על דקה אחת. פרק 7, מי מאחוריי? נשים רגל על רגל, יד נגדית על ברך, והיד השנייה מאחוריי על המושב של המשענת. אני מושכת את הברך ומסתכלת אחורה, מי מאחוריי? ומחליפה. רגל על רגל, יד נגדית לברך, היד השנייה על המשענת, ומסתכלת אחורה, מי מאחוריי? עכשיו אפשר גם לעשות את זה אם אנחנו ברכב, אפשר פשוט יד אחת על ההגה, והיד השנייה על המושב שלי, מי מאחוריי? כמובן לא כשאנחנו נוהגים, אלא רק ברמזור, אוקיי? ואותו דבר, יד על ההגה, יד על המושב שלי, ומי מאחוריי? רצוי לא לעשות את זה בזמן הנסיעה. אז שוב אני מראה, רגל על רגל, מי מאחוריי, ורגל על רגל, מי מאחוריי. וזהו. היי, עד לפרק הבא של אני שונאת תרגילים. תודה.